דת ומדינה. מה חבר הכנסת יאיר לפיד, יושב ראש יש עתיד, חושב על כך? ב-2014, לפיד העביר את חוק הגיוס שקבע יעד הגיוס לחרדים, אבל החוק התבטל ברובו עם הקמת ממשלה חדשה. לפיד הגיש הצעת חוק למתן זכות פונדקאות ללהט"בים וקידם חקיקה המחייבת לימודי ליבה של המגזר החרדי. ב-2013, לפיד הצהיר שלא יושב בממשלה עם המפלגות החרדיות. מה קורה עם זה היום? רגע לפני הקלפי. בואו נזרוק את הספינים והקמפיינים לפח ופשוט נשאל, במה אנחנו מאמינים? יחד נחזיר את האידיאולוגיה לפוליטיקה ונצביע למה שאנחנו מאמינים בו בפריימריז של ישראל.